לי הוא נתקע. הצלחתי. תמיד ראיתם את הפתרון המנצח לפני כולם? כשזה משחק עם חברים, זה לא תמיד נגמר טוב. אבל במחלקה למדעי המחשב של מכללת עזריאלי, זה רק יתרון. התואר הזה מתאים לסטודנטים בעלי יכולת למידה עצמית גבוהה, סקרנות ויוזמה, והוא יכול להיות קפיצת מדרגה מדהימה בהשתלבות בעולם ההייטק. אני נהנה ממרצים ברמה הכי גבוהה, מהקורסים הכי מקיפים ומקצועיים שמחוברים תכלס לשטח ולתעשייה. ובנוסף לכל זה, התעמקות בתיאוריה, וזה בדיוק מה שחיפשתי. אני חושב שהיתרון הגדול של ללמוד מדעי המחשב במכללת עזריאלי היא שאתה לומד במכללה להנדסה. הדבר מאפשר להכיר סטודנטים ממחלקות אחרות, להיפתח לעולמות נוספים, ומי יודע, אולי אפילו להקים את הסטארט-אפ הבא. חושבים שיש לכם את מה שצריך? המחלקה למדעי המחשב בעזריאלי. מכללה אקדמית להנדסה, ירושלים. מה, אתה רציני?